שלום וברכה מוריי ורבותיי, והנה שאלה שלכם. אני לומד טוב, אני משקיע ברוחניות מצוין, ולפתע פתאום קורה לי משהו גשמי מאוד מאוד משמח. אירוע, לידה, זיווג, דברים שהמתנתי להם זמן רב, ואני פשוט מאושר ושמח בהם, אבל אז אני חש לכאורה שהשמחה שלי דבוקה יותר מדי באותו דבר גשמי שעובר עליי, ואיננה קשורה כלל ועיקר לחיים הרוחניים שלי. ואז אני הופך להיות משהו כזה שמנותק מחיי הרוחניים. החיים הרוחניים הופכים להיות העול והסבל, ואילו החיים הגשמיים הולכים להיות החוויות והדברים היפים. ואני לא מוכן לחיות בתחושה הזו. אני רוצה לחוש את ההנאה מהחיים הרוחניים. איך עושים זאת? שאלה של אדם רם מעלה, אדם שיודע לדרוש בעצמו את הרמות הגבוהות של החיים, ושימו לב טוב לתשובה, מוריי ורבותיי. הייתי ביישוב חריש, נדרשתי למסור שם שיעור שהתחיל בשעה 10:15 בלילה. לא יאומן כי יסופר, והאולם היה מלא מפה לפה. אנשים רציניים באים לשמוע שיעור. ביציאה מהשיעור ניגש אל אחד מבני המקום ואמר לי, שמעתי באחד מההרצאות שלך שאתה אומר שלא צריך להוסיף שעות לשעות העבודה ולא לחפש מקום עבודה חדש, כי מה שמגיע לך יגיע אליך משמיים. והנה הציעו לי מקום עבודה אחר. האם לעבור למקום העבודה האחר בגלל המשכורת הרבה המשולמת בו, או להישאר באותו מקום עבודה עם המשכורת המועטת שלי? שאלתי האם המקום השני שווה ברוחניותו למקום הנוכחי, או שחלילה וחס הוא פחות טוב ממנו. אמר לי שהוא שווה. שאלתי האם השעות הנוספות יהיו לחשבון בני הבית, הוא אמר שמדובר בסך הכל בחצי שעה שאינה משמעותית לכאן ולכאן. שאלתי אם ישנו עול מסוים כלשהו גדול יותר שאותו הוא נותן על עצמו במקום העבודה החדש, והוא אמר לי שממש לא. אמרתי לו, אם כך, הקדוש ברוך הוא בעצם מביא לך משכורת גבוהה יותר בעבודה זהה. אם הוא נותן לך את זה, אין לך זכות לומר לו, גש לעבודה החדשה. במילים אחרות, החיים הרוחניים שלנו הם אלה שגורמים להצלחות הגשמיות שלנו. אם קרה לך משהו מדהים בחיים הגשמיים, זה קרה בעקבות אותו סבל כביכול בחיים הרוחניים. לאמור שהחיים הרוחניים הם אלה שמובילים אותנו לדברים המדהימים והנפלאים והטובים. והאמונה והדבקות בקדוש ברוך הוא ובדרכו היא זו שמביאנו את האושר ואת העושר, באלף ובעין. תפקידנו רק לשייך אותם נכון, ובאותו רגע חיים באותה שמחה והתלהבות גם בחיים הגשמיים וגם ובעיקר בחיים הרוחניים. ברוכים תהיו.